למה לא להתחבר לאחד המועמדים ואז לשלב כוחות על מנת לגבש תוכנית אסטרטגית לחזון שאתה מדבר עליו, גם חינוך, גם ביטחון וגם שיפור השירות לתושב. אז אני איש של חיבורים, אני בא מבית פוליטי של חיבורים. אם תשים לב, לאורך כל 5.5 שנים שבהם אני בתוך מפלגת חוסן לישראל, כחול לבן והמחנה הממלכתי, דוגלים בחיבורים, וכך גם אני. אז קדימה, תתחבר. אני מוכן להתחבר עם כל אחד ואחד מהמועמדים על מנת לקדם את היישוב הזה, מצד אחד, אבל מצד שני אני נתקל באיזשהו סוג של אגו שכל אחד רוצה לנצח, כל אחד רוצה לנגח, כל אחד רוצה להתנגח, ואני שמתי על השולחן את נושא החיבורים עם 3 המועמדים. להגיד לך שקיבלתי אפקט חיובי? לא. להגיד לך שאני לא ימשיך עד היום האחרון ליצור חיבורים וסינרגיה שבסופו של דבר תשרת את התושב במיתר? כן. וזו הבטחה שלי.